אוקיי, אז ערב טוב לכולם, ברוכות הבאות. קצת חורף, אני קצת משתעל, מקווה שיהיה בסדר. היום אנחנו מסיימים את הנושא של בן סורר ומורה בעזרת השם, ונעשה איזשהו סיכום על הדברים, וקדימה, בואו ונתחיל. בשבוע שעבר אנחנו עשינו בסוף איזה מין טבלה כזאת, של מה למדנו מכל מילה בפסוק, ואמרנו שהמהלך של הגמרא הוא בעצם, גם של המשנה וגם של הגמרא, זה בעצם לקחת את המילים בפסוק, זה מדרש הלכה, מכל מילה, לא מכל מילה, אבל מהרבה מילים לומדים משהו. וזה היה מין טבלה כזאת, עכשיו אני צירפתי לכם אותה לדפים, זה היה העמוד השני, אני רוצה להעלות את זה ולחזור על משהו אחד לפני שאנחנו ממשיכים, אני אעשה פה share screen, ואני עולה לדף שלנו, בסדר? זה הדף ששלחנו, כן? זה עמוד אחד. בעמוד השני, זה מה שראינו בשיעור שעבר, ואני פה ככה הדגשתי בפסוקים את המילים שלומדים מהם. בשבוע שעבר דיברנו על בן ולא בת, בן הסמכות תורתו של איש, אבל הוספנו, מה שלא היה בטבלה בשבוע שעבר, והוספתי אותה פה, בקולנו, שהאב והאם צריכים להיות שווים בקול, במראה ובקומה. ואז ראינו את הפירוש של הרש"ר הירש ושל המהרש"א, איך זה יכול להיות שהם שווים, מה זה אומר מבחינה חינוכית, ובעצם הגענו למסקנה שבן סורר ומורה זה דבר שלא קורה, יש כזה שיר של אנדרדוס אני חושב, אבל בן סורר ומורה זה דבר שלא קורה משתי סיבות. סיבה אחת, ונחזור על זה עוד רגע, עוד שנייה נסביר מה הסיבות, ובזה אנחנו מתחילים, והיום אנחנו נמשיך ונמלא את הטבלה בעוד כמה דברים שנלמד היום בסיום של בן סורר ומורה. בסדר? מישהו שולח לי משהו, לשלוח את הטבלה בצ'אט. בסדר גמור, אני אשלח אותה. אוי, זה בעיה קצת, כי זה בוורד, איך אני אעשה את זה? אולי אני אעשה ככה. רגע, שנייה אחת, אני אעתיק את זה. אתה עושה ב-attachment, שאתה נכנס בתוך ה... בצ'אט אני יכול לעשות attachment? כן, בדיוק. אוקיי, אז אני אעשה את זה ככה. בצ'אט, איפה אני? איך אני עושה attachment פה? אני לא יודע. בואו נעשה ככה, שנייה אחת, בואו נראה. לא, זה לא זה. שנייה אחת, רגע. בזום הזה אין attachment? אני לא יודע, שאלה טובה. שנייה, אני מנסה לעשות רק את הטבלה עצמה, אולי אני אשלח לכם בצ'אט, אז תורידו. אני לא רואה איפה יש לי פה attachment. בואו ננסה. אפשר לשלוח את זה בסוף השיעור בוורד. שלחתי לכולם בוורד בזה, בסדר? אוקיי, בואו נעשה ככה, טק. במה בקבוצה? בקבוצה שלחת? כן. בוואטסאפ? כן, טוב, זה לא זה. בוואטסאפ, כן. ביום... קיבלנו במיילים, להדפסה. קיבלתם, אני חושב. כן, הדפסנו. כן, שלחתם מייל. קיבלתם, יש לכם את זה בסדר? טוב, יאללה. אז בואו, אנחנו מתחילים את הגמרא עצמה, אני אעשה פה סטופ שייר. אני חוזר על הסוף של הגמרא מפעם שעברה, בסדר? רגע, זה לא זה, איפה אנחנו? כאן. אני עושה share screen, רגע אחד. הנה. אוקיי. בואו נגדיל קצת, כדי שכולם יוכלו לראות. יפה. אנחנו אמרנו כאן, אני פה בשורה, זה משבוע שעבר, אוקיי? איזה עמוד? שורה 30 בערך. איזה עמוד? הדף משבוע שעבר. בסדר? בערך בשורה 30. כן, אומר ככה, כמן אזלה, כמי הולך? כמן, כמי אזלה הולך, הולך את השיטה. כמו מי הולך את השיטה? הדתניא, זה ששנינו, בן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות, ולמה נכתב דרוש וקבל שכר, אני לא חוזר על כל מה שלמדנו עם הרש"ר הירש וכולי, כמן כרבי יהודה, כי מה רבי יהודה אמר, אני חוזר כמה שורות אחורה, תניא למח רבי יהודה אומר, אם לא הייתה אמו שווה לאביו בקול ומראה וקומה, אינו נשא בן סורר ומורה. אז
האמא צריכה להיות שווה לאבא בכל, זאת אומרת, זה לא יכול להיות. אז מי שאומר, הברייתא שאומרת, הדתניא, שורה 31, זה שכתוב בברייתא, בן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות, ולמה נכתב דרוש וקבל שכר, כמי כרבי יהודה. זאת סיבה אחת, כי לא יכול להיות שהם יהיו שווים בכל במראה ומקומה. סיבה שנייה, אי בעת אימה, אם תרצה תאמר, זאת שיטת רבי שמעון, ורבי שמעון סתם אמרנו, זה רבי שמעון בר יוחאי, דתניא שיש ברייתא, אמר רבי שמעון, וכי מפני זה שאכלת תמר בשר, ושתה חצי לוג יין איטלקי, אביו ואמו מוציאים אותו לסוקלו, ומישהי אמרה את זה כבר בשבוע שעבר, מה איך יכול להיות שאבא ואמא יוציאו את הילד, איפה הרחמים על הילד וכולי, אז באמת זה לא יכול להיות, אלא לא היה ולא עתיד להיות, ולמה נכתב דרוש וקבל שכר? זאת אומרת, יש לנו שתי סיבות למה אנחנו אומרים שזה לא היה ולא עתיד להיות, גם בגלל שלא יכול להיות שאבא ואמא שווים בכל ומראה ובקומה, ובאמת לא הגיוני שהורים יוציאו את הילד לסקילה בגלל הדבר הפעוט הזה לכאורה של אכל בשר ושתה יין, אוקיי? אבל אמר רבי יונתן, אני ראיתיו וישבתי על קברו. רבי יונתן אומר, אני ראיתי כזה דבר. לא יכול להיות שהתורה כותבת סתם דברים בשביל לדרוש. אני ראיתי כזה דבר וישבתי על הקבר שלו. עד כדי כך. עד לפה הגענו בשבוע שעבר. בנוסף לזה יש עוד שני דברים שיש מחלוקת האם זה יכול להיות או לא יכול להיות. זה כבר לא קשור לבן סורר ומורה, זה פשוט עוד שני דברים, בואו נראה. כמן עזלה, אני בשורה 35, פה, אחרי הפסיק. כמן עזלה, כמי הולך את השיטה, הדתניא, זה ששנינו בברייתא, תניא זה תמיד ברייתא, עיר הנידחת לא הייתה ולא עתידה להיות. ולמה נכתבה דרוש וקבל שכר? יש דין שנקרא עיר הנידחת. עיר הנידחת זה שכל העיר כולה עובדת עבודה זרה, נמצא בספר דברים בפרשת כי תצא, אני חושב, אם אני זוכר נכון, כל העיר כולה עובדת עבודה זרה, ואז צריך להרוג את כל העיר לפי חרב, לקבוץ את כל שללה אל מרכז העיר, ולשרוף את כל העיר. זה הדין בתורה, אוקיי? הורגים את כולם ושורפים, כאילו אסור להשתמש בכלים שלהם, כי הכל עבודה זרה. בסדר? אומרת הגמרא, גם זה שיטה, כמן עזלה, אני קורא שוב, שורה 35, הדתניא, זה ששנינו בברייתא, עיר הנידחת לא הייתה ולא עתידה להיות, ולמה נכתבה דרוש וקבל שכר? כמי? כרבי אלעזר. דתניא, כרבי אליעזר, סליחה, דתניא, רבי אליעזר אומר, סתם רבי אליעזר בדרך כלל, זה רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר הגדול, חברו של רבי יהושע, רבו של רבי עקיבא, תלמידו של רבן יוחנן בן זכאי, לא משנה, רבי אליעזר בן הורקנוס אומר, כל עיר שיש בה אפילו מזוזה אחת, אינה נעשית עיר הנידחת. אפילו אם יש שם מזוזה אחת, אי אפשר לקיים בה את הדין של לשרוף. למה? מה היא טעמה? מה הסיבה? מה הטעם? אמר קרא, אמר הפסוק, ואת כל שללה תקבוץ אל תוך רחבה, ושרפת באש. וכיוון דאי איקה, שאם יש מזוזה, לא אפשר, תכתיב, לא תעשום כן להשם אלוקיכם. כן, אנחנו שורפים רק את העבודה זרה. מזוזות, שזה כלי קדושה, ותשמיש קדושה, אנחנו לא שורפים. כלומר, יש דעה שגם עיר הנידחת לא הייתה ולא עתידה להיות. כי לא יכול להיות עיר יהודית שלא תהיה בה אפילו מזוזה אחת. אם אני צריך לקבוץ את כל שללה, את הכל, בסדר? ואני שם את זה ברחבה של עיר ושורף הכל, אי אפשר לעשות כן להשם אלוקיכם, לתשמישי קדושה, לדבר שהוא מצווה. ולכן עיר הנידחת לא הייתה ולא יכולה להיות. למה נכתבה? דרוש וקבל שכר. בסדר? שימו לב מי אומר פה מה, אמר רבי יונתן, שורה 40 בסוף, אמר רבי יונתן, אני ראיתיה, אני לא מבינה איפה אתה קורא, איזה דף זה? זה הדף משבוע שעבר. אבל תגיד לי את שם הדף, עין א' עמוד א', אני לא מוצא. סליחה, בסדר, סליחה. כי זה לא כתוב, כן, עכשיו שהעלית, אוקיי. בסדר, סליחה. אני בשורה 40, אמר רבי יונתן, אני ראיתיה וישבתי על תילה. עוד הפעם רבי יונתן אומר, אני ראיתי כזה דבר, וישבתי על התל, תל זאת אומרת, זה תל חורבות, על החורבות של העיר הזאת אני ישבתי. שוב, יש לנו את אותה מחלוק. מכל האנשים בעולם, הוא זה שראה בן סורר ומורה, זה שראה עיר נידחת. לאה, שאלה מצוינת, נחכה עוד רגע אחד, ואז ננסה להתייחס. בסדר גמור. בן סורר ומורה אומרים שלא יכול להיות, רבי יונתן אומר, אני ראיתי,
עיר הנידחת, הגמרא אומרת שלא יכול להיות, רבי יונתן אומר, אני הייתי ראיתי וישבתי על תילה, ודבר אחרון, עוד דבר אחד, בואו רק נגיד את זה ככה במהירות, כי זה לא באמת הנושא שלנו, שורה 41 באמצע, כמן אזלה, כן, כמו שאמרנו, כמי הולכת השיטה, הדתניא, זה ששנים בברייתא, בית המנוגע לא היה ולא עתיד להיות, ולמה נכתב דרוש וקבל שכר, בית המנוגע, אני מזכיר לכם, צרעת, יש צרעת הגוף, יש צרעת הבגדים, ויש צרעת הבית. בבית צריך להיות בית עם נגעים, זה בעל עוון לשון הרע. עכשיו, אנחנו כיום לא רואים בית עם נגעים בעקבות דבר כזה, והדין הוא שצריך באמת לסתור את כל הבית, את כל האבנים שלו, ולזרוק אותם באיזשהו מקום מיוחד, אוקיי? אז גם בית המנוגע, אומרת הגמרא, לא היה ולא עתיד להיות. כשיטת מי? כשיטת רבי אלעזר ברבי שמעון, בנו של רבי שמעון בר יוחאי. דתנן, פה יש משנה, תנן, בניגוד לתניא, אתם רואים פה את המילה דתניא, תניא, הכוונה, דתניא, 6 שנינו בברייתא. דתנן, 6 שנינו במשנה. תנן, כמו ענן, כמו אנחנו, המשנה שלנו. תניא זה משנה חיצונית. לכן, תמיד שכתוב תניא זה ברייתא. כתוב תנן זה משנה. בסדר? תתנן, יש משנה, לא יודע, צריך להסתכל פה באות איפה זה בדיוק, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, לעולם, אני אוריד את זה, אין הבית טמא עד שיראה כשתי גריסים על שתי אבנים, בשתי כתלים, בקרן זווית, לא משנה, בתנאים בלתי אפשריים, צריך להיות בדיוק בקרן זווית, בדיוק במפגש שבין שני הקירות, אורכו כשני גריסים ורוחבו כגריס, בקיצור, דבר שאף פעם לא קורה. מה איתה עמד? רבי אלעזר, כתיב קיר וכתיב קירות, לא משנה, קרן זווית. בסדר? אמר רבי אלעזר ברבי צדוק, עכשיו פה זה לא רבי יונתן, מקום היה בתחום עזה, מעניין עזה, והיו קוראים אותו חורבתא סגירתא, החורבה הסגורה. אוקיי? החורבה, תסתכלו למעלה ברש"י פה, חורבתא סגירתא, חורבה מצורע, כאילו שסגרו אותה. בתרגמינא סגירתא, שנותץ משם בית המנוגע. אז אומר פה רבי אלעזר ברבי צדוק, היה איזה מקום בעזה שקראו לו, לא ראיתי, לא ישבתי על הבית הזה, אבל היה מקום שקראו לו חורבתא סגירתא. בעזה יש הרבה בתים מנופצים, עד היום כבר יש הרבה בתים מנופצים, וככה קראו לו, בסדר? אמר רבי שמעון איש כפר עכו, פעם אחת הלכתי לגליל וראיתי מקום שמציינים אותו. שוב, לא ראיתי את המקום, אבל ציינו את המקום, ואמרו, אבנים מנוגעות פינו לשם. זה המקום שפינו לשם את האבנים האלה. מעניין, זאת אומרת, יש כאן 3 מקרים, בן סורר ומורה, עיר הנידחת, ובית מנוגע, שהגמרא אומרת, יש דברים בגמרא, בתורה, שלא נכתבו הלכה למעשה. נכתבו בשביל לדרוש ולקבל שכר. זה לא באמת קורה אף פעם. יש כאלה, כמו רבי יונתן, באמת לאה שאלה איך זה יכול להיות שרבי יונתן פעמיים ראה גם את זה וגם את זה. שאלה טובה, מה רבי יונתן רצה, האם הוא באמת ראה? או שהוא רצה להגיד לנו, אל תגידו שזה לא קורה, זה יכול לקרות. זה לא דבר שהוא בלתי אפשרי לחלוטין. שאלה, הפרשנים מדברים על זה, אני לא רוצה להיכנס, כי זה לא בדיוק הנושא שלנו, מה עם בית המנוגע ומה עם עיר הנידחת, אבל זאת שאלה מעניינת, מה רבי יונתן רוצה לומר לנו, אם באמת הוא ישב על זה, ואם הוא ישב אז מה, אז אחרים לא ידעו, רק הוא ידע, או שהוא רצה להגיד לנו איזשהו משהו מטאפורי, תשמעו, זה יכול לקרות. אולי אני אתן לכם דוגמה שיותר מסברת את האוזן כדי להבין את זה. בתורה כתוב המון המון פעמים, נדמה לי כמה עשרות, אולי מעל 30, מות יומת, עונש מוות. על מה? על חילול שבת, על עבודה זרה, על ניאוף, על הרבה דברים. אפילו, מה עוד? גילוי עריות, רצח, יש כל מיני, מות יומת. עכשיו, הגמרא במסכת מכות אומרת, אולי אתם מכירות את הגמרא הזאת, סנהדרין, שהרגה 1 ל-70 שנה, הייתה נקראת סנהדרין קטלנית. שמעתם את הגמרא הזאת?
שמעתם פעם? כן, כן. זאת אומרת, בעצם, למרות שכתוב עשרות פעמים מות יומת, זה כמעט אף פעם לא קרה. רבי עקיבא ורבי טרפון אומרים, אם אנחנו היינו בסנהדרין, לא היה אדם נהרג מעולם. סליחה. ככה רבי עקיבא ורבי טרפון אומרים. אם אנחנו היינו עושים כאלה בדיקות וחקירות את העדים, היינו מוצאים סתירה, לא היינו נותנים להם זה, לא רוצים להרוג אף אחד. למה? כי אם אתה מכניס בן אדם לכלא, או אם אתה מחייב אותו בעונש כספי, זה הפיך. אתה יכול להוציא אותו מהכלא, אתה יכול לפצות אותו, אתה יכול להחזיר לו את הכסף אם טעית. אם הרגת בן אדם, זהו, זה לא הפיך. אם אתה בתור בית דין הרגת בן אדם, אז זהו, הדבר הזה נגמר, אין מה לעשות יותר. ולכן רבי עקיבא ורבי טרפון אומרים, אף פעם לא היינו הורגים, וגם הגמרא אומרת, פעם ב-70 שנה זה קטלני. אנחנו במדינת ישראל, גם כן היה לנו רק עונש מוות אחד, לאורך כל ההיסטוריה, כן, אייכמן, נכון? לא היה יותר. והשבוע, סתם אני מזכיר את זה, שלום נגר, זה שהיה תליין של אייכמן, נפטר. שמעתם על זה? היה בעיתונות. כן, כן. שלום נגר נפטר. הוא זה שהיה תליין של אייכמן, מספר את הסיפור שלו, איך הוא עשה את זה, לא חשוב. כל האשכנזים רצו להרוג, הוא היה תימני היחיד, בסוף זה נפל עליו, היה הסיפור שלהם. אבל הוא מספר, אם אתם זוכרות את המקרה של דמניוק, איוון היום, ג'ון איוון דמניוק, שגם כן גזר הדין היה להוציא אותו להורג, אחר כך יורם שפטל העורך דין הוציא אותו מחמת הספק, זוכרות את המקרה שם, תחילת שנות ה-90 אם אני זוכר נכון, אבל לפני שהוא הוציא אותו, פנו עוד הפעם לשלום נגר וביקשו ממנו להיות התליין. אז הוא אמר, כך הוא מספר באחד הסרטונים, מספר, אומר מה, אני קבלן הריגות, הוא לא היה מוכן לעשות את זה שוב. אז זאת נקודה מעניינת. דרך אגב, הוא הפך להיות שוחט. כל חייו אחר כך הוא היה בהתחלה בשירות בתי הסוהר, הוא עזב ונהיה שוחט, שזה גם נקודה מעניינת, אבל לא חשוב. אבל מה אני רוצה לומר בנקודה הזאת? כתוב כל כך הרבה פעמים מות יומת, ואנחנו לא עושים את זה. למרות שכתוב מות יומת על חילול שבת ועל רצח ועל ניאוף ועל, אני כבר לא זוכר על מה עוד, אנחנו לא עושים את זה. רבי עקיבא ורבי טרפון אומר, בחיים לא היינו עושים. כלומר, יש פה איזה עניין, אני חושב, הרב קוק מסביר בצורה מאוד מאוד יפה, הוא אומר, יש לך, התורה שבכתב, דיברנו על זה פעם אחת, אני חושב, התורה שבכתב זה האבא, והתורה שבעל פה זאת האמא. בתורה שבכתב כתוב, מה מגיע לך? באמת, אם עשית ניאוף, אם עשית רצח, מגיע לך עונש מוות. כלפי שמיה, זה מה שמגיע. בפועל אנחנו, בני אדם, לא נעשה את זה. אבל תדע לך שזה מה שמגיע. כי ברמה העקרונית, עשית דבר מאוד מאוד חמור. אני לא יכול להעניש אותך בתור בית דין בארץ, אולי בית הדין בשמיים יכול, אבל מגיע לך את הדבר הזה. אני חושבת שיש כאן גם, אני חושבת שמה שמפריע לו זה בעצם מה המשמעות של לימוד תורה. האם זה רק דרש או האם זה פרקטיקה להלכה? ואני חושבת שמה שהסברת בשיעור שעבר, לומר שמעבר להיותה פרקטיקה של הלכות, יש פה גם עניין של עקרונות של חינוך, עקרונות של תפיסת עולם, עקרונות של חשיבה, זאת אומרת שאנחנו רואים פה שגם אם אין פה הלכה למעשה, יש פה תפיסת עולם חינוכית, ולכן וגם אפשר להפיס את דעתו של רבי יונתן, שזה לא סתם פלסוף לשם פלסוף, אלא יש פה איזשהו עניין... מסרים, ערכים, אידיאלים להעביר הלאה. מצוין, אני מסכים ב100%, ובאמת אמרנו את זה בסוף שבוע שעבר, אני רוצה להוסיף פה, אז הנקודה השנייה, תודה ליאת, הרקע של, יש פה את הרמה העקרונית של מה מגיע לך, אבל בפועל אנחנו לא נעשה את זה. תדע לך שעשית דבר מאוד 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 חמור, ולא היינו בית דין של שמיה, היינו הורגים אותך, אבל אנחנו לא. אם טעינו, אם זה דבר בלתי הפיך, ולכן אנחנו לא עושים את זה, נמנעים מזה, למרות שזה כתוב. אז גם פה, בן סורר אומר, דבר מאוד חמור, זה עונש מוות. עיר הנידחת זה עונש מוות לכל העיר, אוקיי? ולכן אומרים, רגע, נכון שזה מגיע, אבל בפועל אנחנו לא נעשה את זה. והרבי יונתן ואומר, לא, כמו שאמרה ליאת, רגע, זה לא רק עקרונות יפים, זה גם פרקטיקה שעושים באמת. אוקיי, אז זה ככה בשביל הרעיון, עכשיו אנחנו נמשיך. בסדר? הערות? מישהו? אולי כדי להרתיע את האנשים, כדי שאם הם ידעו צפוי להם כזה עונש, הם יירתעו. זאת אומרת, לך, פעם ב-70 שנה אני אעשה כזה דבר, אולי זה יהיה אתה. כאילו תיזהר, זה יכול לקרות.
זה יפה מאוד, נכון? רעיון יפה מאוד. טוב, אנחנו ממשיכים למשנה הבאה, אנחנו פה בשורה 49, מתני, כמו שאמרנו, מתניתין, המשנה שלנו, ג' מ' גמרא, עכשיו אנחנו במשנה. היה אחד מהם, האבא או האמא, גידם, או חיגר, או אילם, או סומה, או חרש, כן, גידם הכוונה ללא יד, חיגר ללא רגל. אינו נעשה בן סורר ומורה, שנאמר, ותפסו בו אביו ואמו, ולא גידמין, והוציאו אותו, ולא חיגרין, ואמרו, ולא אילמים, בנינו זה, צריכים לראות בעיניים, ולא סומין, איננו שומע בקולנו, ולא חרשים, חרש הכוונה חרש אילם פה, כנראה, או איננו שומע, גם הם צריכים לשמוע משהו כזה. אני יוצר שנייה פה. שימו לב איך הגמרא הולכת ומצמצמת, כמו שאמר, המשנה פה, סליחה, הולכת ומצמצמת, כמו שאמרנו, לומדים מכל מילה, כן, כל מילה בפסוק, ותפסו בו, צריכים להיות להם ידיים, אם לאחד מהם אין יד, לא תופס, והוציאו אותו, הם צריכים ללכת איתו, כן, ולא חיגרים, ואמרו, בנינו זה סורר ומורה, הם אומרים את זה, ולא אילמים, אוקיי? בנינו זה, כלומר, הם מצביעים עליו באצבע, אסור להם להיות עיוורים, לא סומים, איננו שומע בקולנו, כמו שהוא לא שומע, אם הם לא שומעים, גם הוא לא שומע, הם צריכים לדעת שהוא לא שומע, ולכן הם לא חרשים. אז אם אנחנו חוזרים הנה, תראו רגע ברש"י בחרשים, רש"י פה חרשים, פה יותר למעלה מול שורה 35, אינם יודעים אם קיבל דבריהם אם לאו, שאם אמר להם איני מקבל, אינם שומעים לו, כן, כי הם חרשים. ואף על פי שרואים שאין מקיים מצוותן, מי הוא איננו שומע בקולנו כתיב, בסדר? ואיקה להפוכי בזכותי, אפשר להפוך בזכותו. כלומר, זה שהוא עושה בניגוד לדעת ההלכה, אכלת בשר ואת היין, זה לא אומר שהוא לא שמע בקולם. הוא צריך להגיד להם, אני יודע, שמעתי אתכם, ובכל זאת אני עושה מה שאני עושה. בסדר? ולכן לא חרשים. בסדר. אז אם אני חוזר עכשיו, בואו נחזור שנייה לטבלה שלנו, בסדר? רגע, איפה היא? שנייה, ברח לי. איפה הטבלה? כאן. אוקיי? אז אנחנו יכולים למלא את הדברים, כן? כמו שאמרנו, ותפסו בו, המילה ותפסו בו, ולא, איך אומרים? גידמים, נכון? והוציאו אותו, ולא חיגרים, ואמרו, כן, כל המילים האלה פה למעלה, כן? הנה פה, פסוק י"ט, ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו, ואפשר להדגיש את זה, כן? ותפסו והוציאו, אוקיי? ואמרו, אוקיי? בנינו זה, אוקיי, אז עוד הפעם, אז אמרנו, ואמרו, לא אילמים. לא אילמים, נכון? בנינו זה, המילה זה אומרת שהם רואים אותו, ולא סומים, נכון? לא עיוורים, ועוד הפעם, פה, בעינינו ובקולנו, אז יש לנו עוד לימוד אחד, נכון? ולא חרשים. אולי פה נעשה 1 ו2, ו2. בסדר? אז זה נורא מעניין שמכל מילה בפסוק הם עומדים, זה מדרש הלכה. וכל הרעיון הוא, כמו שאמרנו, צמצום, צמצום, צמצום. בסדר? אני אחכה שנייה אם מישהו רוצה עוד לכתוב. אולי נעשה פה כבר שמור, שיהיה לי לפעם הבאה. אוקיי. טוב. יאללה. אז בואו נמשיך את המשנה. ועכשיו אנחנו הולכים לסיים את דינו, איך דינו נגמר. מטרין בו בפני 3 ומלקין אותו. זאת אומרת, בנינו זה סורר ומורה, כתוב אחר כך, ויסרו אותו אביו ואמו. מה זה ויסרו? לייסר, הכוונה להלקות. לפני שמוצאים אותו להורג, עוד שנייה נראה את הפסוקים עוד הפעם, אני לא רוצה כל הזמן לקפוץ, אבל כתוב,
ויסרו אותו, אוקיי? הנה, כתוב פה, ויליף לה, אני קורא פה ברש"י ממש 4 שורות מהסוף, ויליף לה, יליף זה לומד אותה, ויסרו אותו, אוקיי? זה ההלקאה. מלקין אותו בבית דין, ויליף לה ויסרו אותו, בסדר? חזר וקלקל, כלומר, הוא לא עשה את זה פעם אחת, זה חידוש גדול, הוא עשה את זה כבר פעם שנייה. הוא חזר וקלקל, ואנחנו נראה עוד שנייה ברש"י שהוא עשה את זה גם 3 פעמים. אבל חזר וקלקל, נידון ב-23. בית דין של 23 דיינים זה בית דין שיכול להוציא להורג. בית דין של 3 לא יכול להוציא להורג, רק בית דין של 23. אוקיי? אז בפעם הזאת כבר שמביאים אחרי שהוא חזר וקלקל, יסרו אותו, ילקו אותו, והוא חזר וקלקל, מביאים אותו לפני בית דין של 23, שימו לב, ואינו נסכל עד שיהיו שם 3 הראשונים. בתוך ה-23 צריכים להיות גם 3 הדיינים הראשונים, שהיו בהתחלה כשיסרו אותו, כן? שנאמר, בננו זהו שלקה בפניכם, אוקיי? בננו זה שלקה בפניכם, אתם הייתם בבית הדין הראשון. עוד דבר לטבלה, בננו צריך כשמוציאים אותו להורג, זה כשהוא בנוכחות 3 הדיינים הראשונים, אלה שילקו אותו בהתחלה. אוקיי? עכשיו אני רוצה רק שתראו, כאן לכאורה יוצא שהוא עשה את הדבר פעמיים, נכון? הוא מלקין אותו וחזר וקלקל נידון ב-23, בסדר? שימו לב ברש"י מה אומר. רש"י קצת ארוך, מטרים בו, אוקיי? בדרך כלל התראה זה התראה לפני עונש, לפני מלכות, לפני מיתה וכו'. אומר רש"י כך, שימו לב זה קצת קשה, לאו משום התראה גמורה כשאר עבירות, שאין לוקים אלא בהתראה. בכל העבירות, כדי לקבל מלכות, אתה צריך קודם להתרות בבן אדם. תדע לך שאתה עושה את זה, אתה תחטוף מלכות וכו', ורק אז הוא חוטף את המלכות. התראת עדים באי, ועוד זו ספק התראה הוא, אם עובר הוא אם לאו, שלא מיד, עוד שנייה נסביר, לא ניכנס לכל הפרטים, שלא בפניהם הוא עובר, אלא בסתר, ולאחר זמן הוא עושה, אלא מוכיחים אותו, ובעינן ויסרו אותו, שלא ירגיל, ואם לא שמע, מלקים אותו בבית דין, ויליף להם ויסרו אותו. כלומר, הוא אומר, לפני הפעם הראשונה, הוא עשה עוד פעם. כלומר, קודם כל הוא עשה, תרתימר ובשר ולא גיאי. אחר כך מטרים בו, אל תעשה את זה עוד פעם, הוא עשה את זה שוב, מביאים אותו לבית דין להיסרו אותו למלכות, ואחר כך עשה את זה שוב, רק אז מוציאים אותו למיטה, פעם שלישית. כך רש"י מסביר, הנה תסתכלו, אני קורא עוד פעם ברש"י, שלא מיד בפניהם הוא עובר, סליחה, פה קפץ לי, וואו, רגע, שנייה אחת, שלא מיד בפניהם הוא עובר, אלא בסתר, ולאחר זמן הוא עושה, כנראה אולי אפילו כמה פעמים, יותר מפעם אחת, אלא מוכיחים אותו, דבעינן, ואפילו אותו שלא ירגיל, ואם לא שמע, מלקים אותו בבית דין. וקודם כל אתה מוכיח אותו, הוא לא שומע, מעבירים לבית דין, למלכות, וגם אז אם הוא חזר וקלקל, מעבירים אותו למיטה. כלומר, הילד הזה, זה לא שפעם אחת הוא עשה את הדבר הזה, לפחות 3 פעמים, אם לא יותר. כן, הוא אומר, לאחר זמן הוא עושה, זאת אומרת, יכול להיות שהוא עושה פה כמה פעמים, עד שהוכיחו אותו ועד שהביאו אותו לבית דין. אבל כדי להוציא אותו להריגה, אומר רש"י, לפחות 3 פעמים הוא צריך לעשות, לא שמע להורים, אחרי שילקו אותו, הוא חזר וקלקל, ורק אחר כך מוציאים אותו להריגה. בסדר, זה אולי קצת מרגיע אותנו, בקטע של מה, על כזה דבר מוציאים, זה לא רק על כזה דבר. פעם, יסרו אותו, הוכיחו אותו, והלכו כבר לבית דין, ילקו אותו, והוא ממשיך בזה. סימן שבאמת אין לו תקנה, כנראה. אבל, רגע, שנייה, רננה, כן. כל התהליך הזה שחזר וקלקל, זה צריך להיות בתוך 3 חודשים. נכון. הבנתי, טוב. כן, עוד מישהו? אוקיי. עדיין זה קשה. סליחה, לא שמעתי? אני אומרת, למרות שחוזרים 3 פעמים, זה עדיין קשה. נכון, זה לא לגמרי, אבל צריכים לדעת שזה לא כאילו פעם אחת ויאללה, זורקים אותו למיטה. לא, יש פה תהליך, בסדר?
נכון, זה לא מרגיע לגמרי, אבל זה עוזר בכלל. זה לא מרגיע בכלל. לא מרגיע בכלל. אוקיי, בסדר. בואו, אנחנו נגיע בסוף לפסיכולוגיה, ואז אולי, אני לא יודע אם זה ירגיע אותנו, אבל בואו נראה. עכשיו יש לנו קטע טיפונת קשה, שמעת מינה, אומרת הגמרא, שומעים מזה, לומדים מזה, בעינן קרא, צריך פסוק כדכתיב, שזה כתוב, אוקיי? שנייה אחת, טוב, אני אסביר את זה, אנחנו עוברים לעמוד הבא, בסדר? שזה עין א' עמוד ב'. סליחה, מה זה בעינן? לא, סליחה, אני מדלג על זה, תעברו לעמוד ב', בעינן זה צריך, אבל אנחנו צריכים, בעי זה צריך, אנחנו צריכים, בעינן. אני מדלג לעמוד הבא, סליחה, מדלג שורה אחת. בסדר? בואו נגדיל רק את זה, כדי שיהיה לנו יותר גדול. בסדר, בואו תראו. סליחה, מתחיל פה, מהנקודותיים. הוא מטרין בפני שלושה. בסדר? הוא מטרין בפני שלושה. מתחיל מפה. זה ציטוט מהמשנה, זוכרות את הנקודותיים לפני, נקודותיים אחרי. זה מה שהיה כתוב במשנה, ראינו לפני דקה. שואלת הגמרא, למה לי? סימן שאלה. בתרי סגיה. מי יכולה לנסות להבין מה כתוב? בשניים. נכון. התראה, צריך שני עדים, לא צריך שלושה, פה זה סימן שאלה, כן? למה לי שלושה? בתרי, כן, תרי זוזי, זה הבינה ביותר שניים, סגיה, מספיק. אם אתה מטרה בפני שני עדים, זה מספיק, אתה לא צריך שלושה עדים, מספיק שני עדים. אמר אביי, הכי כאמר, אביי אומר, הכי כאמר, כך הוא אמר, זאת הכוונה. הכי כאמר, לזה הוא התכוון באמירה שלו, מטרין בו בפני שניים, ומלקין אותו בפני שלושה. בסדר? ההתראה היא באמת בפני שניים, אבל המלקות צריך בפני בית דין. בית דין זה שלושה. התראה שניים, שני עדים, אבל המלקות בפני בית דין, בפני שלושה. אוקיי. שואלת הגמרא, עכשיו שאלה מאוד פשוטה, מלקות בבית דין, בבן צורר ומורה, היכא כתיבה? מה כתוב בפסוק? לא כתוב מלקות, מה כתוב? ויסרו אותו אביו ואמו. איפה כתוב שהוא חייב מלקות? כתוב ויסרו אותו אביו ואמו, לא כתוב מלקות. אוקיי? עכשיו תראו פה איזשהו מין מדרש של גזרה שווה. אנחנו נקרא את זה ואז נראה את המקור בפנים. אז אמרנו, מלכות בבן צורר ומורה, איך הכתיבה, איפה זה כתוב? כדרבי אבאו, כמו שאמר רבי אבאו, שאמר רבי אבאו, למדנו ויסרו מויסרו, ויסרו מבן, מבין, ובין מבן, והיה עם בין הכות הרשע. מה זה הסינית הזאת? סינית גמורה, אז אומר פה רש"י, כדרבי אבאו בכתובות דף מבב, גבי מוציא שם רע מנהלן דלקי, מניין לנו שלוקה. בואו נפתח בכתובות, שלחתי לכם את זה בדף הזה, ונראה את הלימוד, בסדר? פותחים את הדף עכשיו אנחנו עולים למעלה, לעמוד הראשון, בואו נגדיל את זה קצת, שנראה יותר טוב. אוקיי? שימו לב, לא כתוב מלכות, כתוב ויסרו אותו, ולא ישמע עליהם. בסדר? אז לא כתוב וילקו, מי אמר שלייסר זה להלקות? אז במסכת כתובות כתוב כך, תנו רבנן, שנו רבותינו, וענשו אותו זה ממון, ויסרו זה מלכות. בואו תסתכלו רגע במקור 3. במקור 3 כתוב פה על בן אדם שמוציא שם רע על אשתו החדשה, ואמר, אשתי כבר, סליחה שאני אומר, כבר הייתה עם מישהו אחר, היא כבר לא בתולה, מה שנקרא מוציא שם רע. אבל אז התברר שהוא שיקר, וצריך לשלם לה כסף, והם צריכים גם בואו נראה מה צריכים לעשות לו. ולקחו זקני העיר ההיא את האיש, ויסרו אותו, וענשו אותו מהכסף, ונתנו לאבי הנערה, כי הוציא שם רע על בתולת ישראל. אוקיי? אז כתוב פה גם ויסרו אותו, וגם וענשו אותו. הוא הוציא שם רע. תנו רבנן, אני חוזר לגמרא. וענשו אותו זה ממון, כתוב במפורש, כן? וענשו אותו מהכסף. אז וענשו עונש, כוונה היא ממון. בסדר, זה אני יכול להבין. אם היה כתוב רק וענשו אותו, לא הייתי יודע מה העונש. אבל מכיוון שכתוב וענשו אותו מהכסף, אני יודע שעונש זה ממון, יפה. ויסרו זה מלכות. כן, ויסרו אותו זה מלכות. אומרת הגמרא, בישלמה בשלום, מסתדר לי, אני חי עם זה בשלום, וענשו זה ממון, שכתוב, הכתיב,
וענשו אותו מהכסף ונתנו לאבי הנערה, אז ברור שזה ממון. אלא ויסרו זה מלקות מנין לנו. מי אמר לך שביסרו זה מלקות? אמר רבי אבאו, למדנו אותו דבר, יסרו מיסרו, ויסרו מבין, ובין מבן, והיה עם בין הכות הרשע. אותו משפט כמו שכתוב אצלנו, זה רבי אבאו הזה. אז בואו נראה מה זה, יש פה 3 פסוקים, אוקיי? פסוק הזה ויסרו אותו, ופה כתוב, בדין מלקות באופן כללי, שנותנים 40 מלקות, כן? 40 יקנו לא יוסיף, אנחנו מכירים את זה, נכון? יש 39 מלקות, ו40 פחות 1, כמו מלאכות שבת, 40 פחות 1. והיה עם בין הכות הרשע, והפילו השופט ויקעו לפניו כדי רשעתו במספר. 40 יקנו לא יוסיף. אומר רבי אבאו, המילה הזאת עם בין הכות הרשע, מה זה בין? מה זה המילה הזאת? עם בין הכות הרשע. מה זה המילה בין? בין זה כאילו להבין שצריך להכות את הרשע. זה הפשט. בין הכוונה, אם הבנו שצריך להכות את הרשע, בין מלשון הבנה, כן? זה השורש, כן? בינה יתרה ניתנה באישה. אנחנו פה בבית מדרש בינה יתרה. אבל אם בין הכות הרשע, כן, הם מבינים. אבל רבי אבאו עושה פה מדרש. זאת אומרת, יש פה את הפסוק הזה, יש את הפסוק ויסרו אותו מהכסף, ויש את הפסוק שאצלנו בן סורר ומורה. אז אומר רבי אבאו, כי גם בבן סורר ומורה כתוב מה? ויסרו אותו. אומר רבי אבאו, אני חוזר כאן למקור 2 פה בשורה האחרונה. אמר רבי אבאו, למדנו יסרו, היסרו פה ויסרו אותו, מיסרו של בן סורר ומורה. בבן סורר ומורה כתוב בן, והמילה בן נלמד מבין, עם בין הכות הרשע. רואים פה את המהלך, זה של הגזירה שווה. זה שהתורה משתמשת באותה מילה, אנחנו לומדים מפה, זה אחד מ13 מידות שהתורה נדרשת, ושהתורה משתמשת באותה מילה בדיוק, ככה זאת דרך הדרשה, אנחנו מנסים ללמוד מזה משהו. היא רוצה ללמד אותנו. לא סתם היא הכניסה פה את המילה בין שדומה לבן. אז כמו שפה בין הכות הרשע, הכוונה היא, כאילו בין הכות הרשע, הכוונה היא מלכות, גם אצלנו בין סורר ומורה, הכוונה היא מלכות, ויסרו אותו, כן, אנחנו לומדים מיסרו של בן סורר ומורה, על היסרו של מוציא שם רע. ויסרו הכוונה מלכות. אתה יכול לחזור על זה עוד פעם בבקשה? עוד הפעם. כתוב איך זה נקרא? במלכות באופן כללי, והיה עם בין הכות הרשע. כן? ויפלו, הנה פסוק פה, דברים כ"ה, ויפלו השופט ויקעו לפניו כדי רשעתו, 40 יקנו לא יוסיף. 39 מלכות, במקסימום, כן? שמים אותו כמה הוא מסוגל לקבל, ויכול להיות גם פחות. אבל עם בין הכות הרשע. מפה לומדים, לוקחים את המילה בין, ולומדים את המילה בן בבן סורר ומורה, אוקיי? בסדר? בן ובן, בין ובן, אבל זה כתוב אותו דבר, בתורה הרי אין ניקוד. בתורה אין ניקוד. אנחנו קוראים את זה בין, פה בן, אבל אין ניקוד, אז לכן אותה מילה, ולכן גם שם לומדים שמגיע לו מלכות, בסדר? ואז לומדים את המילה ויסרו, שכתוב בבן סורר ומורה, הכוונה היא הבן מקבל את המלכות ביסורים, אז גם במוציא שם רע, כתוב ויסרו אותו, לא מבינים מה זה ויסרו אותו, הכוונה היא מלכות. יש פה מהלך עם 3 פסוקים, בסדר? קצת מסובך, אבל זה הרעיון, שהמילה הזאת ויסרו, או המילה הזאת היא מילה לא ברורה, מה זה לייסר? וזאת שאלה אחת. שאלה שנייה, למה הכניסו את המילה בן בתוך הנושא של המלכות פה בדברים כ"ה, עם בן הכות הרשע? אנחנו קוראים לזה בין, אבל זה בן, אותה מילה. אז כל היתורים האלה, כמו שלמדנו בבן סורר ומורה, את כל הפסוקים, כל מילה דורשים אותה, כאן דורשים בצורה של גזירה שווה. זה שווה לזה, סימן מזה, ההיגיון הוא כזה, מזה שהתורה השתמשה באותה מילה, מיוחדת, זה לא סתם מילה כמו לא, או ויומר, כן? מילה מיוחדת, כנראה שהיא רצתה ללמד אותנו משהו. הדין של זה שווה לדין של זה, בגלל המילה המשותפת, המיוחדת. זה הרעיון. אבל החידוש הוא שבגזירה שווה, זה לא צריך להיות אותו פירוש של מילה, מספיק שהיא כתובה אותו דבר, גם אם היא לכאורה... נכון. כאן יש פה חידוש לכאורה נוסף, כי זה לא אותה מילה. פה אנחנו קוראים בין ופה אנחנו קוראים בן, נכון? אני אומר, בתורה זה מופיע באמת בלי ניקוד, אולי פעם קרוב היה עם בן הכות הרשע, קשה לי להאמין, אבל לא יודע, דורית, שאלה, אבל נכון, את צודקת, בגלל שזה כתוב אותו דבר, נכון. אני רוצה רגע לשאול שאלה כללית.
מכות זה תמיד 39? לא. לא היה פחות או יותר? זה המקסימום. 39 זה המקסימום. מביאים רופא, שמאי של גוף, כמה בן אדם יכול לחטוף. בסדר? וזה יכול להיות גם 18, זה יכול להיות גם 9. תמיד בכפולות של 3, דרך אגב. זה לומדים בפרק אחר במסכת סנהדרין, כי צריך לעשות אחד על כל כתף ואחד מקדימה. אז תמיד בכפולות של 3. ואם השמאי אומר שצריך להיות, מתאים לו 10, אז נותנים לו 9, אחד פחות. או אם 20, אז נותנים לו 18, 2 פחות. כי זה יכול להיות רק בכפולות של 3. אבל כעיקרון מביאים שמאי לגוף, והוא אומר כמה הוא יכול לסבול, כמה הוא יכול לקבל. בסדר? בעיקרון המנה היא 39. המקסימום זה 39. אין יותר. זה לא, אין בהלכה פחות מ-39. אני אומר, יש, לפי כמה שהוא... רק לפי הזהו, אבל לא שאומרים, טוב, מגיע לו עכשיו 10. נכון, אין הלכה שאומרת מגיע לו 12 מלכות, לא. מלכות זה תמיד 39 במקסימום, בסדר? זה הרבה פעמים יש, להבדיל, יש גם במשפט העברי, שאומרים מלכות זה, כאילו, העונש המקסימלי הוא כך וכך שנים בכלא, אבל השופט יכול לתת פחות אם הוא רוצה. כן. כאילו יש את העונש מקסימום, אז זה משהו. אוקיי? יאללה. אז בואו נמשיך, ואנחנו באמת לקראת סיום בין סורר ומורה. מישהי שואלת למה 39, כתוב 40 יקנו. אז בואו נגיד, אני אגיד פה וורט יפה, בסדר? למה 39? כתוב 40 יקנו לא יוסיף. הגמרא לומדת, לא יוסיף הכוונה אחד פחות. אם אתם זוכרות, גם בהלכות שבת, כמה מלאכות שבת יש לנו? 39. במשנה כתוב, מלאכות שבת, פרק שביעי, משנה א' או ב' בשבת, מלאכות שבת 40 חסר אחת. 40 חסר אחת, ככה זה 39. למה הם כותבים בצורה הזאת? אז אני אגיד פה וורט, רעיון, אבל מאוד יפה ששמעתי פעם, 40 זה מספר טיפולוגי. טיפולוגיה כוונה, יש לו משמעות רוחנית. 40 יום ו40 לילה משה היה בהר סיני. 40 יום קודם יצירת הוולד, מכריזים בת פלוני לפלוני. 40 שנה בני ישראל הלכו במדבר. 40 שעה במקווה. סליחה, לא שמעתי? 40 שעה מים במקווה. 40 שעה מים במקווה. בתנ"ך, תסתכלו בספר שופטים, המון ותשקוט הארץ 40 שנה, או כפולה של 40. בן אדם חי 120 שנה, משה רבנו חי 80, ואחרי זה עוד 40 במדבר. יש המון דברים של 40. 40 זה מספר טיפולוגי, שהוא מבטא, ככה לפי הרעיון, הוא מבטא שלמות. 40 זה מספר שמבטא שלמות. אוקיי, 40 וכפולות של 40. 80, 120, כן, רבן יוחנן בן זכאי, חי 120 שנה. משה רבנו חי 120 שנה. כל הדברים האלה. אהוד בן גרה שפט 80 שנה. והרעיון הוא להגיד, נגיד, דבורה הנביאה, כתוב בסוף שירת דבורה, ותשקוט הארץ 40 שנה. ככה, 40 זה מספר שלם. כשאנחנו עושים דבר שלילי, רוצים להגיד לנו, אל תגיעו עד ה-40. אתה מגיע ל-40, הגעת לטופ של הרע. בין אם זה בחילול שבת, בין אם זה בחיוב מלכות. זאת אומרת, זה משהו רעיוני, זה לא משהו... לכן, 40 יקנו לא יוסיף. אחד פחות מהשלמות. אם אתה תגיע ל-40 מלכות, כאילו קלו כל הקיצין. אם אתה תגיע ל-40 חילולי שבת, מלאכות שבת, כאילו חיללת לגמרי. לכן, אחד פחות. כן, כמו מ"ט שערי טומאה שהם היו במצרים. נכון, פחות מ-50, נכון מאוד. אתן לכם עוד דבר אחד, מי שפה אשכנזיה, אולי אתם פחות יודעות, בציצית של האשכנזים, יש שקושרים את החוטים, יש 39 ליפופים שמלפפים מסביב ציצית, לא משנה, גם כן 39, זה משהו קבלי יותר, זה מחולק 7, 8, 11 ו-13, עוד מספר שהוא אחד פחות מ-40, לא משנה כרגע, אבל זה הרעיון ככה ששמעתי פעם ומאוד אהבתי, למה 39 ולא 40. בסדר? יאללה, בואו נמשיך. אז אנחנו בעמוד הלפני האחרון שלנו, רגע, למה אני פה? סליחה, טעות, צריך להיות בגמרא, איפה היא? פה. אנחנו קופצים למטה ממש לסיום אז אני לא אכנס למשנה האחרונה או הלפני האחרונה שלנו. ופה אנחנו מתחילים להסביר את ההיגיון. איך מוצאים אותו בכלל להורג? זה מעניין שזה במשנה האחרונה ולא הראשונה של הנושא,
אבל ככה הגמרא עובדת. וקודם נותנת את הפרטים, ובסוף נותנת את הכלל, הרבה פעמים, המשנה. בן סורר ומורה, נידון על שם סופו, ימות זכאי ואל ימות חייב. אוקיי? אנחנו הורגים אותו, עוד מעט אנחנו נראה מה הגמרא אומרת על זה, אבל אנחנו רוצים שהוא, איך אומרים, להרוג אותם כשהם קטנים, את החטאים שלו, להרוג אותם כשהם עוד קטנים, שימות זכאי ולא ימות חייב, עדיין הוא לא עשה מי יודע מה, אבל הסוף שלו, עוד מעט נראה את הגמרא, זה יהיה הרבה יותר חמור, ולכן אני מעדיף לגדוע את זה עוד באיפו. תחשבו, כבר 3 פעמים הוא עשה את זה, כן? לפחות לפי רש"י. לפי המשנה פעמיים, אבל לפי רש"י לפחות 3, יכול להיות יותר. עד שאמרו לו, עד שזה אחרי זה הביאו אותו, והילקו אותו אחרי המלכות, הוא עוד ממשיך. כן? ימות זכאי ועל ימות חייב, שמיתתן של רשעים, הנאה להן והנאה לעולם. ולצדיקים, כן, מיתתם של צדיקים, רע להם ורע לעולם. יין ושינה לרשעים, הנאה להם והנאה לעולם. שרשע שותה הרבה יין והוא ככה אפוף, הוא לא יודע מה הוא עושה עם עצמו, או שהוא ישן, זה הנאה גדולה לעולם, זה טוב מאוד. ולצדיקים, אם הם שותים הרבה יין או ישנים, רע להם ורע לעולם. פיזור לרשעים, שהם לא ביחד, הנאה להם והנאה לעולם. כי אם יש לנו קבוצה של רשעים ביחד, זה מסוכן מאוד. לכן עדיף שהרשעים יהיו מפוזרים. לעומת זאת, לצדיקים הפיזור, רע להם ורע לעולם. כי צדיקים, אם הם ביחד, יש להם הרבה יותר כוח. כן? נותנים בוסט, 1 ועוד 1 זה הרבה יותר מ2, כמו שאומרים. כן? יש להם הרבה יותר כוח. בסדר? ואולי נעשה פה פסיק אחרי כל דבר כזה. איפה היינו? יתן רשעים הנאה להם והנאה, פסיק, לצדיקים, רע להם ורע לעולם. נקודה. יין ושינה, רשעים הנאה, ולצדיקים, רע להם ורע לעולם. נקודה. ועכשיו ההפך, כינוס לרשעים, רע להם ורע לעולם. עם כל הרשעים ביחד, זה גרוע מאוד. ולצדיקים, אם הם מתכנסים, הנאה להם והנאה לעולם. יפה. שקט לרשעים, רע להם ורע לעולם. אם יש שקט לרשעים, אז הם מחפשים מה לעשות. הם משעמם להם, שקט להם מדי, אז הם מחפשים איך להציק ואיך להרע ואיך להזיק. לצדיקים, שקט לצדיקים, הנאה להם והנאה לעולם. אם יש להם שקט, הם פנויים לעסוק בתורה, פנויים להשפיע טוב, פנויים להיות מגדלור של אור לכל העולם. בסדר? עכשיו, כל הקטע האחרון פה של המשנה, זה איזשהו סיומת לנושא של בן סורר ומורה. כן? אמרנו, ימות זכאי ועל ימות חייב, עדיף שיהיה צדיק לפני שיהיה רשע. וכל מה שאמרנו על הרשעים. בסדר? אז הנה, רש"י מסביר קצת, בואו טיפה נקרא את רש"י, כן, הנאה להם שאין מוסיפים לחטוא, והנאה לעולם, בואו נראה אם יש פה איזה משהו מעניין ממש. אוקיי, בסדר, כמו שאמרנו בעל פה, גם רש"י כך אומר. עכשיו אנחנו עוברים לדף הבא, והאחרון של בן סורר ומורה, בסדר? תעברו לדף האחרון, עין ב' עמוד א', בסדר? וזה הקטע האחרון שאנחנו נלמד. זאת הגמרא, רגע נסגור פה, נלמד כאילו על בן סורר ומורה, זה מעניין שזה הסוף, לכאורה זה היה צריך להיות בהתחלה. תניא, אמרנו תניא זה התחלה של משנה או ברייתא? ברייתא, נכון מאוד, תניא. רבי יוסי הגלילי אומר, וכי מפני שאכל זה תרתימר בשר ושתה חצי לוג יין האיטלקי, אמרה תורה יצא לבית דין להיסקל, זה מעניין שרק עכשיו הם שואלים את השאלה הזאת. שאלה שאנחנו שאלנו בשיעור הראשון, הם שואלים עכשיו, כאילו הרבה אחרי, כאילו ככה הגמרא, או ככה המשנה, טוב פה זה הגמרא כבר, בנתה את המהלך. מתחילים עם הדינים, זה בין 13, 13 ורבע, מזה התחלנו, עכשיו אנחנו מגיעים בכלל לרמה העקרונית, כן? נידון על שם סופו, נכון? זה מה שהמשנה אמרה, נידון על שם סופו. תניא, רבי יוסי הגלילי אומר, וכי מפני שאכל זה תרתימר בשר ושתה חצי לוג יין איטלקי, אמרה תורה יצא לבית דין להיסקל, אלא הגיעה התורה לסוף דעתו של בן סורר ומורה, שסוף מגבר נכסי אביו, ומבקש לימודו, ואינו מוצא, ויוצא לפרשת דרכים ומלסתם את הבריות. אמרה תורה ימות זכאי ועל ימות חייב. וזוכרות את המשנה הקודמת שלמדנו בשיעור שעבר או לפני 2 שיעורים, על בן סורר ומורה שהוא חייב לגנוב משל אבא שלו, ולאכול בחוץ, אצל אחרים. הייתה משנה 1 או 2 או 3 אחורה. וכדי שהוא בן סורר ומורה, זה לא סתם שהוא אוכל את הבשר,
אלא שהוא גונב משל הוריו, אוקיי? כן, מהסעודה המוכנת לאביו ואימו, דיברנו על זה לפני 2 או 3 שיעורים. כלומר, בן צורר ומורה הוא כזה שהוא גונב, קונה וכו'. אז מה יקרה? הוא גונב. אחרי אמרנו שהוא עושה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לפחות 3 פעמים. הגיעה התורה, אני פה בשורה הרביעית, לסוף דעתו של בן צורר ומורה, שסוף מגמר נכסי אביו, הוא פשוט יגמור לאבא שלו את כל הנכסים, אוקיי? מגמר, רש"י אומר, בחלה, כן, שם גומר, ומבקש לימודו, שימו לב רש"י לימודו, מה שהורגל בבשר ויין, כלומר הוא כבר מכור, אנחנו יודעים את זה לצערנו, מי שמתעסק בכל ענייני המכורים לסמים ודברים כאלה, שהם פשוט, הם לא מסוגלים בלי, ולכן הם מתחילים גם לגנוב, נכון? כי מי שמכור, והוא לא מסוגל בלי הדבר, אז זה גורם לו, לא עצם, לא אחרי שהוא שותה את היין, או אחרי שהוא לוקח את הסמים, אלא לפני כן, כשהוא פיקח, כדי להגיע לזה, הוא פשוט, אי אפשר לעצור אותו. הוא פשוט מכור לחלוטין. ולכן, ואז הוא מתחיל לגנוב, מתחיל להיות אלים, ומתחיל לעשות את כל השטויות שלו. לא כשהוא, איך אומרים, בטריפ, אז הוא רגוע. אבל לפני כן, זה העניין, זה מה שהוא אומר פה. הגיע התורה לסוף דעתו של בן צורר ומורה, שסוף מגמר נכסי אביו, הוא מבקש לימודו ואינו מוצא, כן רש"י, מה שהורגל בבשר ויין, ויוצא לפרשת דרכים, הוא מלסתם את הבריות, מלשון ליסטים, כן, ליסטים, בניגוד לגנב, גנב בא בלילה. ליסטים, שודדים, הם באים ביום, הם לא מפחדים מאף אחד, כן, זה מה שנקרא ליסטים מזוינים, הם באים וחוטפים וזה, ומי שלא נותן להם הם הורגים אותו. למה? כי הבן אדם כבר מכור לגמרי. וברגע שהוא מכור, עדיף לגמור את זה, כמו שאמרנו, הרבה קודם. ולכן הוא אומר, אמרה תורה, ימות זכאי ואל ימות חייב. כלומר, יש כאן איזשהו עניין, אמרנו זה עדיין קשה, ואז עוד הפעם, שמיתתן של רשעים, ואז זה חוזר, בדיוק, הברייתא הזאת חוזרת על מה שראינו בסוף המשנה, שמיתתן של רשעים, הנאה להם והנאה לעולם. מיתתן, פה המוות. לצדיקים רע להם ורע לעולם, עם שינה ויין, לרשעים הנאה להם והנאה לעולם, וראינו צדיקים רע להם ורע לעולם, שקט לרשעים וכולי, והנאה, בסדר. המיתה של הרשעים זה הנאה להם והנאה לעולם. אני רוצה לעמוד פה על 2 נקודות, ואז תגידו מה דעתכם. יש כאן איזה עניין של התמכרות, זאת אומרת, הבן אדם עשה את זה, כמו שאמרנו, לפחות 3-4 פעמים. זאת אומרת, אנחנו רואים שבגיל 13 ורבע, כבר המלכות לא עוזרות לו, אוקיי? כבר המלכות לא עוזרות, אחרי שיסרו אותו אבא ואמא, והוכיחו אותו, ולקחו אותו לבית דין, ועשו לו את כל הטקס, והילקו אותו, והוא ממשיך לעשות את זה בפרק זמן של 3 חודשים, זה סימן שהילד הזה כבר לגמרי, זאת אומרת, הוא מכור ברמה כזאת, שכבר אחרי המלכות הוא עדיין ממשיך, סימן שההתמכרות שלו היא כזאת ש... לא יודע, אולי פעם לא היה רטורנו, אני יודע איך קוראים לכל המוסדות האלה שמנסים לגמול, לעזור לאנשים להיגמל, אבל הוא מגיע לכזאת רמה, אומרת התורה, תשמע, הבן אדם כבר רשע, ומיתתן של רשעים טוב להם וטוב לעולם, זה לא כזה פשוט, להוציא אותו להורג, לא בפעם הראשונה, אז זאת נקודה ראשונה. זאת אומרת, הילד כבר בגיל 13 ורבע, תחשבו מה זה, מכור ברמה כזאת שמלכות מבית דין לא עוזרות לו. אז זה מאוד מאוד חמור. אז זה דבר ראשון, אנחנו לא בטוחים שאוהבים את זה, מה פתאום מלכות, בואו ניקח אותו למוסד לעבריינים צעירים, אולי ניקח אותו לאיזשהו תוכנית גמילה, או משהו כזה, בסדר. אבל אנחנו מבינים שהוא מגיע פה לרמה מאוד מאוד רצינית. אבל הוא עדיין ילד. הוא בן 13, אולי בעוד 2-3 הוא יחזור בתשובה, הוא יתפכח. למה ימות צדיק ולא רשע? למה לחכות? כאן אולי ייכנס, אני מבין לגמרי את השאלה, וגם לי היא קשה, אין לי תשובה חד משמעית. נכון, הוא בן 13, מה אתה יודע מה הוא בן 17, 15? נכון. אמרנו כבר ברמה כזאת של... סליחה, לאה, כן? גם הטיעון הזה מוזר, יש לי עוד כמה הצעות על דברים שימות זכאי ולא ימות חייב, למה רק... תראי, יכול להיות שנחזור לעמוד שהתחלנו בו את השיעור, ולהגיד, לא היה ולא עתיד להיות, אלא דרוש וקבל שכר, נכון? אז אנחנו פה, ואני רוצה להגיד עוד נקודה אחת לפני ההערות באלף כמובן, אלא הגיעה תורה לסוף דעתו של בן צורר ומורה. המשפט הזה הוא משפט מאוד מעניין, ואת התורה באה, נכנסת לך לתוך המוח, כאילו לתוך הבן צורר ומורה, ואומרת, אני יודעת מה יקרה, אני יודעת איך האנשים האלה חושבים.
עכשיו, הדבר הזה שהתורה יודעת את הפסיכולוגיה של האנשים, קורית בהמון המון מקומות, בהמון הלכות. שהתורה אומרת, אני אתן לכם דוגמה. יש דין, בכמה וכמה מקומות, שנקרא כך, אולי אתם שמעתם את המושג, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. שואלת את זה, נגיד, בנשים עגונות, כופין אותו לתת גט, עד שיאמר רוצה אני. לכאורה, הוא לא באמת רוצה, הרי כופין אותו בכל מיני אמצעים. אז מה, זה גט אמיתי? רק כופין אותו, הוא לא באמת רוצה את זה. אומרת הגמרא, אומרים שם המפרשים, אותו דבר, ירדה התורה לסוף דעתו של האדם, הוא באמת, נכון, הוא רוצה לעשות צרות לאשתו, רוצה, אבל באמת, הוא איש, הוא רוצה לשמוע על החכמים, הוא רוצה לשמוע על זה, נכון, היה לו צרות עם אשתו, רוצה להתנקם בה, רוצה כל מיני כאלה, וכופין אותה, ברגע שהוא אומר רוצה אני, באמת התורה אומרת, הוא באמת רצה. רגע, איך את יודעת? מה, פסיכולוגית? כאילו, התורה פסיכולוגית להגיד שהוא באמת רצה וזה גט אמיתי, כי באמת הבעל רוצה, אומרת התורה כן. ברגע שהוא אומר רוצה אני, וההתנגדות שלו נחלשה, כן, הוא כל הזמן מתנגד לתת גט לאשתו, נגיד, זה סתם דוגמה, אבל יש עוד כמה דוגמאות כאלה, והוא אומר רוצה אני, אז נכון שזה בא בגלל הכפייה החיצונית, לכאורה, עשו עליו כל מיני סנקציות וכל מיני כאלה, אבל עובדה שהוא נשבר, ולפני כן הוא לא נשבר. כלומר, הגיעה התורה לסוף דעתו של אדם, כלומר, כופין אותו, הוא באמת רוצה, ולכן הגט הזה הוא גט כשר. אוקיי? גם פה... לי אין בעיה עם הדוגמה הזאת, משום שהיא יושבת על הנחות פסיכולוגיות, על טבע האדם, ובסופו של דבר, זה בא בעצם, בניסיון בעצם להקל על האישה. זאת אומרת, אבל במקרה של בן צורר ומורה, זה נוגד את העיקרון של הרשות נתונה. הכל צפוי, אבל הרשות נתונה, אז פה זה סותר את הרשות הנתונה, היא לא נתונה לו. היא הייתה נתונה לו קודם, נכון? כן, אבל כל עוד הנר דולק אפשר לתקן, פה מסחבים... תראי, אני אגיד לך משהו, לפעמים, זה נכון מצד מסוים, ואני אתן לך איזו דוגמה אחרת, אני לא זוכר אם הבאתי אותה פה באחד השיעורים אולי פעם. יש שאלה על פרעה, נכון? שפרעה, השם הכביד את ליבו, איפה הכל צפוי והרשות נתונה? זה לא, טוב, הוא היה גוי וזה, לא משנה, אבל כעיקרון מה, לפרעה אין בחירה חופשית? אז מישהו נותן דוגמה, שמעתי פעם איזה רב, דוגמה מאוד מאוד יפה. פרעה 5 מכות ראשונות, כתוב, ויכבד פרעה את ליבו. רק 5 מכות אחרונות, כתוב, שהשם הכביד את ליבו. הוא אומר, מה הרעיון? בוא נניח אישה בהיריון מעשנת, בסדר? עכשיו, הוולד יצא עם פריאות פגומות. איפה הבחירה החופשית שלו? אין בחירה חופשית. באיזשהו שלב בבחירה החופשית נגמר, אתה כל החיים אכלת לא בריא, ופתאום החלטת להתחיל לאכול בריא. אבל כבר הכבד שלך, וכבר הלב שלך כבר בגיל 70 אומר, עכשיו אני אוכל בריא, חזרתי בתשובה, מבחינה בריאותית. אתה כבר כל כך מקולקל, שהדבר לאו דווקא יתקן, אולי זה לא יזיק יותר, אבל זה לא יתקן. דוגמה, שנייה, אני אתן את הדוגמה, שאמרנו כבר, אני חושב פה, בן אדם רוצה לרדת מקומה 30, למטה, יש 3 אפשרויות, אפשר לרדת במעלית, אפשר לרדת במדרגות ואפשר לקפוץ. בן אדם התחיל לרדת במדרגות, אחרי 10 קומות הוא מתחרט, הוא אומר רגע, אני רוצה בעצם במעלית. לוחץ על הזה, נכנס למעלית ויורד. יופי. בן אדם התחיל במעלית, פתאום מתחרט, רגע, אני רוצה לרדת במדרגות. קצת יותר קשה, לוחץ על סטופ, מנסה לפתוח את הדלת בכוח, נכון? יוצא החוצה ויורד במדרגות. כשבן אדם התחיל לקפוץ, אחרי 10 קומות הוא מתחרט, הוא אומר רגע, אני רוצה לרדת במדרגות, פה אין בחירה חופשית. לפעמים, שנייה, לא, מה אני רוצה להגיד במשל, שנייה ליאת, מה אני רוצה להגיד במשל? הבחירות שלך מובילות בהכרח לדברים אחרים, הבחירה החופשית הייתה בצעד הראשון, השני והשלישי. הגעת כבר למקום כמו פרעה, שכבר אין לך בחירה חופשית. כאילו, כי כל בחירה שלי, כן, אם אני בוחר לאכול לא בריא כל החיים, ואני הגעתי לגיל 70, הוא אומר, טוב, עכשיו אני אתחיל לאכול סלטים, ולא לאכול שוקולדים ושטויות, אז הבחירה החופשית כבר ניתנה לי קודם. אז לפעמים, גם בגוף האדם, גם בחיים שלנו, וגם כלפי הקדוש ברוך הוא, יש איזשהו שלב שהדברים, אולי זה השלב של הבן צורר ומורה, נתנו לך פעם, פעמיים, 3, כבר ראינו שאתה... בסדר, תעשי לך כוס קפה. אני לא יודע, אני מנסה לענות, אני לא בטוח שזה 100% תשובה, אבל לחשוב על זה לפחות.
אני חושבת שהנושא של הדוגמאות הפיזיות והדוגמאות, אני לא הייתי בדיוק כאילו נותנת, וגם עדיף, גם אם אתה בן 70, עדיף לך עכשיו להתחיל לאכול בריא מאשר להגיד, טוב, כל החיים אכלתי ככה והישנתי, אז אני אמשיך ככה עד 120, עדיין עדיף לך... אם תגיע עד 120, לא בטוח. כן, עדיין זה עדיף, אבל אני רוצה לומר משהו על מה ששאלת קודם, שהם עכשיו שואלים שאלה שאנחנו שאלנו אותה בהתחלה, את השאלה למה בכלל, אז אני חושבת שדווקא אחרי שהם ביררו את ההלכה, עכשיו הם יכולים לשאול אותה, מכיוון שקודם בעצם הם יכול להיות שהיו אומרים קודם על דברים שהיו עונים מלכתחילה, כאילו שבדיעבד, לאחר שהם היו מבררים את כל ההלכה, הם אומרים אוקיי, אז זה לא ככה, זה כן ככה, אבל עכשיו כשיש את ההלכה, אז השאלה מוצדקת. זאת אומרת, את נותנת תירוץ לגמרא מבחינה דידקטית, למה הם בנו את זה ככה. מצוין, יפה מאוד, בסדר גמור. טוב, חבר'ה, עוד למישהו הערה? ככה, לפני סיום. עוד משהו קטן, שהם אומרים שבעצם ההלכה הזאת היא טובה לאדם וטובה לעולם. נכון, שזו הערה מעניינת. זה שאנחנו הורגים אותו, שלא תחשבו שרק הצלנו אותו, הצלנו בעצם, יפה את אומרת, כאילו, למה הם מחברים את שני הדברים? לא חשבתי על זה, ליאת אומרת פה רעיון יפה. למה הם מחברים את שני הדברים? זה לא רק שהצלנו אותו ימות זכאי ולא ימות חייב, אלא בעצם הוא שייך לכת הרשעים, כן? זה טוב לעולם שהם יהיו מפוזרים ושהם יהיו, הם לא מכונסים, ואפילו, חלילה, כן? שהם ימותו, כי שהם ביחד זה מסוכן מאוד. אבל לי מפריע שישמעאל השאירו אותו בחיים. לא שמעתי, סליחה? ישמעאל. כן. השאירו אותו כי באשר הוא שם. נכון, ובאמת בסוף במקרה הזה. ככה המדרש אומר. ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. תראו, חבר'ה, אני אגיד לכם, זו סוגיה קשה. זה באמת סוגיה קשה. אין לי מה להגיד, סוגיה קשה. ניסינו להסביר את ההיגיון, את הזה. יכול להיות שנגיע למסקנה באמת, לא היה ולא עתיד להיות, רק דרוש וקבל שכר. זה גם בסדר. אבל אני אומר, העקרונות שלמדנו פה, גם העקרונות של איך ללמוד, כאילו את הגמרא, ראינו את הדרשות, את הגזירה שווה, למדנו כמה מילים בארמית, ראינו את הטבלה הזאת שנותנת לנו את כל המילים, וגם אני חושב, דיברנו על עקרונות החינוכיים של בן סורר ומורה, כמה זה חשוב, ראינו את הרש"ר הירש וכולי, וגם בעצם המחשבה, שלפעמים יש דברים שהם קשים לנו, גם בגמרא, ובסדר, צריכים לחשוב, צריכים להסתכל בפרשנים, צריכים למצוא את ההיגיון. הרבה פעמים אני עושה תרגיל עם הסטודנטים שלי, עם התלמידים, ואני אומר להם, הדבר הזה מאוד מאוד קשה, וכולם תוקפים, וכולם זה, אמרתי, בואו נהפוך את התקליט, וננסה להיות הסניגורים. בסדר, מישהו אומר איזו דעה מאוד מאוד בגמרא, מאוד מאוד לא ברורה, מאוד מאוד קשה, ואני אומר, אוקיי, כולם תוקפים, כולם זה, אמרתי, יופי, עכשיו תעזור, בואו נהפוך את התקליט, וננסה להיות הסניגורים של הדעה הזאת. למה הוא אמר את מה שהוא אמר? אז פתאום, רק נקודה מעניינת, אני אומר להם להפוך את התקליט, הם לא תמיד מבינים מה זה. כן, לא יודעים מה זה תקליט. כן, אמרתי פעם לאחת הבנות שלי, היא קראה באיזה ספר, שהיה צריך להפוך את התקליט. אז היא שואלת אותי, מה זה תקליט? אז אמרתי לה, זה היה לפני כמה שנים, זה כמו CD, שכן, היום גם אין CD, היום הכל בספוטיפיי בטלפון, אבל זה כמו CD ששומעים מוזיקה. מה היא אומרת לי? כן, אבל למה להפוך? למה להפוך את ה-CD? היא לא הבינה. בסדר, היום אומרים לגעת בקיר, כמו בשחייה, שנוגעים בקיר וחוזרים בחזרה, זה החטא השני, אבל בסדר. אז טוב, אז בואו, סיימנו את בן סורר ומורה, בשבוע הבא מתחילים נושא גם כן מאוד מרתק, בשל גנב שבא במחתרת, מאוד רלוונטי, מישהו מגיע לך בלילה, איך מותר לך להתגונן, חוק שי דרומי, מי שיודע, וזה כאילו דיברנו על גנבים, ממשיכים עם גנבים מסוג אחר, וזהו, ומי שרוצה להעיר, אז הוואטסאפ פתוח, וזהו, בעזרת השם, נתראה בשבוע הבא. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה רבה. תודה רבה. תודה.